בסובלנות. לנו תבוח יפה. מעבירים לתבנית. מעבירים לתבנית. ולתנור. בשבוע הבא נלמד אתכם כיצד להגן על הצמיחה. כדי להתעלל בה? לא, כדי שיעזור לה בבית. נו, והוא עוזר לה? לא. אז למה התחתנה איתו? לאגסוס, גם אני הסתננתי. ועכשיו, תרקוד לנו שוב להקת המחול של אם השרון. חששנו שהרעש שאנו מקימים יפריע לדיירים המשתכנים להם בשקט ובשלווה למעלה. אך עם הזמן שחלף נוכחנו לדעת בהפך. הרעש שהם הקימו חדר לנפשנו אנו והפריע לנו במהלכם של הצילומים. ולא פעם ולא פעמיים, הרבה יותר, נאלצנו לפנות למשטרה. אך עם הזמן נוצרו קשרים ידידותיים נפלאים בינינו, ואפילו כפי שעיניכם רואות שדרו משם כמה וכמה קטעים. והרי לפניכם קטע שצולם במצלמה נסתרת. קראת לי, לא? אמרת בסבתא, מה אתה רוצה? מי דיבר עליו? את האחרונה שידברו אליה. אז זה בסבתא, אנחנו לא מדברים איתו. דוחק! אני דוחק? כן, דוחק! משהו פחד! זה מזכיר לי תוכנית! מי לא מזכיר? אתם אל תתערבו. ילדים, בואו לא נרד ברמה. כפי שידוע לכם, חג השבועות הוא חג שכולו שבועות, אנשים כך, כל ילד, כל איש ואישה, ילד וילדה, נמצא באף תישבע קשועה לטובת המשפחה. מה פתאום? זה חג. לפי דעתי, המנהג הזה מאוד מאוד מטופש. מי דיבר עליהם אתמול מוח? מי בשקט מוח של בוטן? מישהו מדבר על מוח של בוטן! המוח שלך אפשר להכניס את בוטן, אתה נורא עשן! מוח של בוטן, אפשר להכניס לעשות רעשן. בסדר, עכשיו נשבעים. תתחילו ילדים. אני נשבע שאם נקנה מדיח לרחוץ את הכלים כל יום!
העמודה והמצלמה צריכים לנקות את המועדון במשך שבועיים רצוף. אני לא רוצה. בסדר, אל תשבי, אבל למה לשבור את הבית? מה לא נשבעת? את יוצאת דופן? מקודם אמרת שיש לי מוח של בטן, טוב אני כן יוצא דופן. את יודעת מה? אל תשבי ואל תעשי טובות, רמה של גן גבוהה עליי. טוב אני יודעת כל שבת. אני נשבעת לרדת 50 קילו אם תאכלי על קליפה של בננה. את יודעת מה? הלוואי ואחליט על קליפה של בננה, לא יישאר ממך כלום. עכשיו תורי להישבע. אני נשבע, אחזור בתשובה, אם תבוא חסידה ותיקח אותך למקום שממנו באת. לא נולדתי! וכאן עמדו לי ילדיי! וכאן בניתי את ביתי בשתי ידיים! את בנית אותה, את לא מתביישת, את אפילו את לא לקחת כאן. היא בנתה אותו, שמעתם מה זה? ראיתם אותה? היא בנתה אותו. אבל הרי אמרת שצריך להישבע משהו מועיל למשפחה! מי אמר שזה לא מועיל? מה עם כלל מספר 2? כלל מספר 2 הוא להשתרע על... נמאס לי מכם, אני הולך. אוף גם כן זה. כל היום מ3 עד 6 ולהתרחץ עוד לא הספקתי, ובטח גם שלא להתלבש, ובטח גם שלא להתלבש. כאן נולדתי, כאן אחלום על ילדיי, כל יום אני נמצא עם חבריי, כאן גם אתה איתי וכאן אבנה לי את חיי. אחרי שנים 2000 סופרים ודי, השירה מאוד היא אגלתנו, ופרחים יפים בעלי מכפיר, הם צמחו ככה על דעת אפינו, רק שהשנה יהיה מחיר, רק שהשנה יהיה מחיר. תנו רק ליהנות מהמלא, כי יותר חקלאי לא יכול, בינתיים לצערנו אנו עוד מתפוצצים בבוץ, אנו עוד מתפוצצים בבוץ. כאן נולדתי, כאן אחלום על ילדיי, כל יום אני נמצא עם חבריי, כאן גם אתה איתי וכאן אבנה לי את חיי. בשנים 2000 סופרים ודי, כאן גם אתה איתי וכאן אבנה לי את חיי. בשנים 2000 סופרים ודי. לאן פניך מועדות, עמנואל? אני הולך הביתה, רק עכשיו חזרתי ממרכז קליטה. ממרכז קליטה? מה יש לך לחפש שם? ברחתי באמצע הסדר. הסדר? אבל הסדר עבר כבר מזמן. אנחנו בחג השבועות. אתה צוחק. מה? רק מה נשתנה? רק מה נשתנה באמהרית לוקח 1.5 שבוע, ואנחנו עוד צריכים לקרוא ברוסית, פולנית, רומנית. עכשיו אנחנו באמצע הקפקזית. מה קורה איתך בנוגע להדלקת המשואה? אני להדליק משואה, אני מצליח רק זיקוקי דינור. מה דרמי? אני ממהר הביתה. בזאת נסיים את תוכניתנו, אך לא לפני שנשמע את שירתם של אורנית ואייל לוי, שהשירו את השיר ימים לבנים. על הגיטרה אייל ועם המיקרופון אורנית. בהזדמנות זאת תוכלו לראות את כל שחקני המופע, כמובן לאחר שירתם. גבירותיי ורבותיי, שלום ולהתראות. קבלו את האחים לבית לוי. כמו בקיץ קרני חמה
ותודה לכל השחקנים שהשתתפו ונתנו מליבם. תודה לכולם. נתחיל במקום השלישי. התחשבנו בכמה קריטריונים. 1. הרעיון, 2. המקוריות, 3. העבודה, המאמץ והתוצאות. מקום שלישי, מתן תורה. מקום שני, החקלאות לאן. ומקום ראשון, השקו בפטל. כל עגלה תקבל פרס ניחומים, חבילת סוכריות שהנציגים יבואו לקבל. רוני, אתה מוכן? ילדים נודניקים, מקום, גם תכין מקום שלי בעגלות. תודה, שלום, ביי. טוב, אני מבקש מכל הילדים לשבת. מכל הילדים לשבת. נו, נהדרת, בצק של מוצ"ש, כן, שיגעון. 5 שקלים, 5 שקלים. כן, יש פה 5 שקלים, מי הבא בתור? מי שם יותר? 10 שקלים, 10 שקלים. יש כאן מישהו שמוכן לתרום 10 שקלים? יפה מאוד. יש לנו כאן מזכירה נחמדה, רחל תרשום אתכם ומחר תוכלו להעביר אליה את הכספים. עכשיו אנחנו ליד הרמקול. עוגת קרם, קרם וגבינה, כן, עם הקדשה, חג שמח, זה מביא הרבה מזל. מי שירכוש את העוגה הזאת, באמת, 10 שקלים, יש לנו כאן 10 שקלים, 20 שקל, 20 שקל, 25 שקל, 25 שקל, 30 שקל, 30 שקל פעם ראשונה, 30, 40 שקלים, 40 שקלים, יפה מאוד, התחלנו לעבוד, פה צריך, 45 שקלים, הנה 50 שקלים, 50 שקלים, 50 שקלים, 60 שקלים רבותיי, 60 שקלים, פעם ראשונה, פעם שנייה, 70 שקלים, 70 שקלים רבותיי, קדימה, אנחנו רק מתחילים את הערב, חברים, קדימה, אני מבקש, קדימה, פעם ראשונה, 70 שקלים, 80 שקלים, 100 שקלים, דוד פייס, פעם ראשונה, 100 שקלים, דוד פייס, פעם שנייה, 100 שקלים, פעם שלישית, דוד פייס, ברכה, תודה. עוגת שוקולד, פורקן אישיות. כולה תוצרת בית, זאת עוגה שלא קנו אותה, אלא עשותם. אז אני מבקש מכם, מספר 60, משפחת זכר,
אני מוסיף 20 שקל, 20 שקלים, 20 שקלים משפחת כהן, 30 שקלים, 30 שקלים אליעזר, 30 שקלים אליעזר, 40 שקלים, 40 שקלים לוינסון, 40 שקלים לוינסון, 50 שקלים, 70 מור, 70 מור, 70 מור, 80, 80 מור, 80 כהן, 80, 90, 90, 90, 100, 100, 100 לוי, 100 לוי, 120, 120, 130, 140, 140, ותפוזים ושני בקבוקי יין מיוחדים, דבש, פירות יבשים, עוגה, מלונים, יש פה ריבה, בקיצור הרבה מאוד דברים טובים. נתחיל עם מחיר התחלתי של 80 שקלים, 100 שקל מור, 100 שקל מור, 100 שקל מור, 100 שקל, 110 שקלים, 110 שקלים, קושניר, 110 שקלים, 110 שקלים, 110 שקלים, משפחת קושניר, 110 שקלים, משפחת קושניר, 110 שקלים, ינקלה, תתעורר, 110 שקלים, משפחת קושניר, משפחת קושניר, 110 שקלים פעם ראשונה, 110 שקלים פעם שנייה, 120 שקלים, 120 שקלים, 120 שקלים, קושניר, 130, 130, 130, 130 קושניר, 130 קושניר, 140, 140, 140, 140, קרן 140, 80 שקלים מור, 80 שקלים מור, 100 שקל, מי אתה? חיים כהן 100 שקלים. בוא נשאל את השאלה. חיים כהן פעם שנייה, חיים כהן פעם שלישית, תודה רבה, ערב טוב. מה שאני מבקש מהנוער זה לעשות את הכיסאות לפני שאנחנו הולכים לעשות. האם יהיה לך חבל לעשות? אנחנו הולכים להודות לכל אלה שקיימו בהם.